אנחנו מתחילים כעת את המודול השמיני, שבו נתחיל לעסוק בשלב החמישי של מודל ההכרה בהכנסה. בשלב החמישי והאחרון של תהליך ההכרה בהכנסה, אנחנו נקבע את העיתוי המדויק של ההכרה בהכנסה, לפי הסכומים אליהם הגענו בשלב הקודם. הקביעה המרכזית לגבי כל מחויבות ביצוע שזוהתה, היא האם היא מתקיימת לאורך זמן או בנקודת זמן. כנגזרת של כך, קביעת המשנה תהיה התקופה או העיתוי המדויקים בהתאמה. במועד ההתקשרות בחוזה נצטרך לקבוע לגבי כל מחויבות ביצוע, האם היא מקוימת לאורך זמן או בנקודת זמן. העיקרון המנחה הוא מעקב אחרי העברת השליטה על הסחורות או השירות שהובטחו ללקוח לצורך קיום מחויבות הביצוע. כלומר, ברירת המחדל של התקן היא כי מחויבות הביצוע מקוימת בנקודת זמן, אלא אם כן מתקיימת אחת משלוש חלופות לפיהן מחויבות ביצוע מקוימת לאורך זמן. במילים אחרות, אם לא הצלחנו לשכנע שאחת החלופות מתקיימת, אנחנו נכיר בהכנסה רק בנקודת זמן. אז בואו נציג אם ככה את שלוש החלופות. קראנו לחלופה הראשונה צריכה מיידית. חלופה זו מדברת על שירותים קלאסיים שבהם צריכת השירות היא מיידית. למשל, שירותי ניקיון. דוגמה נוספת, שירותי הובלה, כאשר אם ההובלה תיעצר בדרך, חברה אחרת שתיכנס לנעלי החברה לא תידרש להחזיר את המטען, אלא תוביל אותו פשוט מאותה נקודה ועד ליעד. מנגד, אם היה מדובר למשל בשירותי ביקורת על דוחות שנתיים של רואה חשבון, אזי בהנחה שרואה חשבון חליפי היה צריך להתחיל את העבודה מההתחלה, הרי שלא הייתה עמידה בחלופה הזאת. כלומר, היינו נכנסים לחלופה השלישית ככל שיש זכות לתשלום עבור העבודה שבוצעה עד כה. לחלופה השנייה קראנו נכס של הלקוח. חלופה זו מדברת על הקמה או שיפור בנכס של הלקוח, מה שנקרא בחצר הלקוח. הדוגמה הקלאסית היא קבלן מבצע, שבונה את הבניין על הקרקע של הלקוח ולפי המפרט של הלקוח. מנגד, מקרה של בניית אונייה או מטוס שמותאמים לדרישות הלקוח לפי מפרט שלו, אבל בחצר היצרן, בדרך כלל לא עומד בחלופה השנייה, כי ההקמה לא נמצאת בשליטת הלקוח. תחשבו שיש חומה גבוהה סביב חצר היצרן, ואני כלקוח בכלל לא יכול לכוון את העבודה שנמצאת בתהליך, ולכן לא יכולה בכלל להיות לי שליטה בנכס. במצבים כאלה, בכדי להכיר בהכנסה על פני זמן, אין ברירה אלא לעמוד בחלופה השלישית. ולחלופה השלישית אנו קוראים זכות אכיפה, בתוספת היעדר שימוש אלטרנטיבי. חלופה זו רלוונטית למצבים שבהם לא מדובר בנכס של הלקוח, ולכן החלופה השנייה לא מתקיימת. יחד עם זאת, עדיין בכדי שתהיה ודאות בהכנסה, הדרישה היא לזכות הניתנת לאכיפה לגבי החלק שהושלם מהעבודה. אלא אם כן מדובר בכשל בביצוע. וכן, שהעבודה לא מייצרת לישות המדווחת נכס עם שימוש אלטרנטיבי. אם נחזור לדוגמה הקודמת של בניית אונייה או מטוס לפי דרישות הלקוח בחצר היצרן, שכאמור לא עמדו בחלופה השנייה, אזי בכדי להכיר בהכנסה לפי החלופה השלישית, צריך שתהיה קיימת זכות הניתנת לאכיפה לגבי החלק שהושלם. זאת מאחר ומדובר במוצר שהוא לא גנרי, ולכן כנראה שאין לו שימוש חלופי. שימו לב שלגבי החלופה השלישית מדובר בשני תנאים שהם מצטברים, כלומר גם זכות אכיפה וגם היעדר שימוש אלטרנטיבי. כך למשל, אם לקוח הזמין אונייה או כלי רכב שהוא גנרי שמיוצר בחצר היצרן, הרי שגם אם אין ללקוח זכות לבטל את ההזמנה וליצרן יש יכולת לאכוף את החוזה, די בכך שהיצרן יכול למכור את האונייה או כלי הרכב ללקוח אחר, בכדי למנוע את ההכרה בהכנסה בקצב ההתקדמות של ההקמה. מנגד, אם לדוגמה חברת ייעוץ מתקשרת בחוזה עם לקוח למתן חוות דעת מקצועית המתייחסת לעובדות ונסיבות
שהן ספציפיות ללקוח. אם החוזה מבוטל בגין סיבה שאינה כשל של החברה, הלקוח מחויב להשיב לחברה את העלויות שהתהוו בתוספת רווח סביר. במקרה כזה יש להכיר בהכנסה לאורך זמן, מאחר ומצד אחד אין שימוש אלטרנטיבי, הרי חוות הדעת מתייחסת לעובדות והנסיבות הספציפיות של הלקוח, ככה שקיימת מגבלה פרקטית להעביר ללקוח אחר את חוות הדעת לאחר שתושלם, ומצד שני קיימת זכות לתשלום עבור ביצועים שהושלמו עד כה, זאת לאור הזכות בכל נקודת זמן להשבת עלויות בתוספת רווח סביר, במקרה שהחוזה מתבטל בגין סיבה שהיא לא כשל של החברה. בהקשר זה חשוב לציין כי הכרה בהכנסה אצל קבלנים יזמיים בישראל נכנסת לחלופה השלישית, ועל כן הם מכירים בהכנסה מרגע מחירת הדירה על פני קצב ההתקדמות של הבנייה. הרציונל הוא שמרגע מחירת הדירה לא ניתן חוזית למכור אותה ללקוח אחר, כלומר אין שימוש אלטרנטיבי, ואם הלקוח כושל בתשלומי ההתקדמות, לקבלן היזם קיימת, לפי חוות דעת משפטיות שהתקבלו בישראל לפני מספר שנים, זכות ניתנת לאכיפה בבתי משפט, להשלים את ההקמה ולדרוש מהלקוח את מחיר הדירה. כלומר, לאור הזכות להשלים את ההקמה ולדרוש את מחיר הדירה, קיימת זכות לתשלום עבור ביצועים שהושלמו עד כה. זכות לתשלום נדרשת להיות ישירות מול הלקוח. רק לשם המחשה, אפשר לציין שבמדינות אחרות, תוך תלות בחוקים הרלוונטיים ובאכיפה שלהם, קבלנים יזמים לא בהכרח עומדים בתנאי הזה, ועל כן מכירים בהכנסה רק בעת מסירת הדירה. ככה זהו מצב למשל בניו יורק ובאזורים רבים בקנדה. הם אמנם מקבלים בחזרה את הדירה ויכולים למכור אותה שוב, אבל אין עמידה בדרישה לקבלת פיצוי הולם, כי לכאורה מחיר הדירה יכול גם לרדת. אגב, זה בדרך כלל יהיה המקרה שבו הלקוחות ינסו להתנער כאשר אנחנו בשוק של ירידת מחירים. כלומר, הזכות לתשלום היא לא ישירות מול הלקוח, ובמקרה של כשל של הלקוח, הקבלן מחויב למכור את הדירה לצד ג', ואם התקבלה תמורה נמוכה, הלקוח מחויב לשלם את ההפרש. רגע לפני סיום המודול, נעצור כרגע את הסרטון ותנסו לענות על השאלה הבאה בכדי לוודא הבנה. אני מקריא את השאלה. התעשייה האווירית מייצרת ומוכרת ליצרנית המטוסים האמריקאית את מטוס המנהלים גלקסי לפי הזמנה. להלן פרטים נוספים. המטוס מותאם לדרישות הלקוח, ולכן לתעשייה האווירית אין יכולת מעשית למכור אותו ללקוחות אחרים. בנוסף, בחוזה עם יצרנית המטוסים האמריקאית לא מעוגן פיצוי כנדרש בכל נקודת זמן שמכסה על העלויות לאותה נקודת זמן בתוספת רווח סביר. השאלה היא, האם מועד ההכרה בהכנסה הוא לאורך הקמת המטוס או רק בעת מסירתו? בואו כעת נראה ביחד את הפתרון. התעשייה האווירית בנסיבות האלה תכיר בהכנסה בנקודת זמן, וזאת למרות שקיימת לה הזמנה מלקוח ואין כאן יכולת למכור לחברה אחרת, כי זה לפי דרישות הלקוח. הסיבה לכך היא שבחוזים עם הלקוח הנ"ל לא מעוגן פיצוי כנדרש בכל נקודת זמן שמכסה על העלויות לאותה נקודה בתוספת רווח סביר. סיימנו כעת את החלק הראשון של קביעת עיתוי ההכרה בהכנסה, שהוא השלב החמישי והאחרון במודל ההכרה בהכנסה. במודול הבא נסיים לעסוק בשלב הזה ונשלים את תמונת המודל החשבוני.